בוקר טוב. מה נעשה? עוד פעם התקרה מתפוררת לי. דיברתי עם אבא שלך? לא. עוד מעט יגיע הקיץ, ויהיה לך עברור פה מדהים. את תברכי על כך. יש עוד חורים בחדר שלי. והמיטה שוב נרטבה. יודעת, הנזילות זה בגלל שהצינורות שבורים. בבית ככה מאז שאימא שלך נולדה. נורא קל לתקן את זה, צריך רק להחליף את הצנרת. אז בוא נחליף אותה. לא נראה לי שכדאי לעשות את זה עכשיו, הבית נורא ישן. פעם שהייתי נוקט, החלפתי משהו במטבח. ואחרי יומיים משהו אחר התקלקל. הבית נורא ישן, זה נורא מסובך. את יוצאת היום? כן, יוצאת עם גיל. אני אמורה להתקלח ככה עכשיו. את התקלחת. כבר שלושה ימים לא התקלחת. או שהמים פה קרים, או שהם מלוכלכים, או שאת גומרת אותם. הגיע הזמן שתתרגלי. זה בדיוק מה שחסר לי עכשיו, שתתחיל להתלונן על המים. יש עוד חדשה פה. מה, את אורחת בבית הזה? לא ראית מה קרה? מה קרה? זה היה קורה בכל מקרה. כל הבגדים שלי נרטבו. אני יוצאת עם גיל היום, ואין לי מה ללבוש. אז תלבשי בגדים שלי או של אמא שלך. אבא, זה לא ככה. איפה אני ישן? תשימי ניילון על המיטה, או שיהיה לך קר מדי. תשני בסלון או תבואי לישון איתנו.
בואי תעזרי לי. נחליף סדינים. תשני על ירבש. המתנה של גיל נרטבה. גם כל הדברים שלי. הזדמנות מצוינת להחליף הכל. כל בנקו נהרס. הנה, אם זה המיטה שלך תתייבש. אני אביא ניילונים שחורים מהחזקים, נשים על התקרה ככה שהחור לא ייפתח בלילה. אבא, אני רוצה להתלבש. אז אני אביא שפכטל.